חכה, הסקוושי! יואו, איך בא לי להתחתן? יש לי רעיון מה אני אעשה. ממי! כן, חיים שלי. נפתח לך השרוך. תסגור אותו. כן, אני אנסה לך, ברור, אהבת חיים. מה? אני אנסה לך. וואו, תעיף התוכן, איזה בלאגנים, אני מאורסת. שלום לך, אני רציתי לקבוע להיום חתונה. אני מצטער, אבל אין היום מקום פנוי, יש כבר חתונה יאללה, מי עושה חתונה? אני אראה מי עושה חתונה. בוא, אני אוהב לך להפריע לזאת לחתונה. טוב, אז מבחינה פילוסופית, אתה רוצה להתחתן עם האישה המאוד מאוד נאה הזאת. כן, אני אשמח. אבל לא... גם אני אשמח. טוב, אז אני מכריז עליכם. יאללה, מה הולך כאן? אוף, שום חתונה לא תתנהל פה היום, שום חתונה. את גם כן, אפה, מה הולך פה? זו האישה שלי. רק שתדע שאני לא אישה, לא שלך ולא של אף אחד. יאללה, בוא. ואתה עכשיו מחתן אותנו, יאללה. איזה סמלה מהממת, יש לי שאלה ביוקר. היי, זו השמלה שלי! לא, זה שלי! בוא נתחתן! כן! הם התחתנו! אני הייתי עדה לרגע מטריד. שלום לכולם וברוכים הבאים. האם ידעתם שאחד מתוך 3 זוגות מתגרשים? זהר ממני, אתה יודע איזה קשרים יש לי של משפחת פשע. סליחה מלכתי, סליחה. התכנסנו כאן היום כדי לאחד בין ארסית לארס. תמיד ידעתי שזה יהיה שידוך מושלם. זה שידוך לא משהו. מה אמרת? שזה שידוך לא משהו. בוא לפה. אז אני מכריז על זה עליכם כפרחית ופרחה. רגע, זה לא פרח. הסוף. או שלא. נתראה בגירושים.